כותרות חדשות שישי. ישראל במלחמה. גורם בכיר, מגעים לשחרור עשרות חטופים בתמורה לאסירים פלסטינים. מיד כל העדכונים. הטבעת מתהדקת. צה"ל מגביר את הלחץ לפנות את בתי החולים המרכזיים בעזה. מעל ל100,000 עזתים נמלטו לדרום הרצועה. קודם כל להחזיר את הביטחון. לדאוג שאין חמאס ולא יחזור חמאס. יש לנו משימה גדולה, אנחנו נצליח בה. נתניהו נפגש עם ראשי הרשויות בעוטף והבהיר, צה"ל ישלוט ביטחונית ברצועה. לב המאפליה, המפקדה בבית הספר, חוברות המודיעין של חמאס והירי הבלתי פוסק. איתי בלומנטל, 3 קילומטרים משיפה. אתה יכול לראות פה את המוטולים של RPG, כל הציוד לחימה שלהם. אתה יכול לראות פה את כל החוברות שלהם, את כל התורת לחימה, ממש אחד לאחד. רימון בחצר האחורית. תיעוד חדש ממצלמות האבטחה חושף את קרב העיריות באופקים וגבורת התושבים. חרבות ברזל וסכיני מטבח. במקום לאכול הם עסוקות בלצלם אותך. חיים כהן עזב את המטבח ואת אולפני הטלוויזיה, מבשל בשטח לחיילים ומנסה להבין מה עשתה המלחמה לו ולנו. בסופו של דבר, אנחנו יהודים לא רוצים לראות דברים כאלה, לא רוצים לראות ילדים מתים. המדור לחיפוש קרובים. ירון אנוש הקדיש את הקריירה הרדיופונית שלו למציאת בני משפחה אבודים. ב7 באוקטובר איבד דודו מנתיב העשרה 2 בנים. עכשיו הם נפגשים. מתי הוא התקשר אליך? ב8 בבוקר. מה הוא אומר לך? אבא, תיכנס לממ"ד, וסגר. שכונת חיים. אליך חיכיתי. כך נהפך פרויקט נדל"ן יוקרתי ברעננה לבית מחסה למשפחות מכפר עזה שניצלו מהטבח. ביום שאחרי נשארתי בבוקר וככה לשאול איך היה ואיך חבר ואם הכל בסדר, והיא אמרה, זה הלילה הראשון שהרגשתי שיש לנו בית. וגם המסיבה העצובה בעיר. קלרה מרמן נחטפה לעזה, היום חגגו לה יום הולדת 64. את כל כך אוהבת יין. אז כוס לחיים. ערב טוב לכם ושבת שלום. ביום ה-35 על הלחימה, שבועיים בדיוק לאחר הכניסה הקרקעית לרצועה, צה"ל מחתר את מתחם השלטון של חמאס בסביבת בית החולים שיפה בעזה. כעת הותר לפרסם שכוח של חטיבה 401 השתלט על מוצב בדר במחנה הפליטים שתי וחיסל כ-150 מחבלים במעוז הטרור של חמאס. מוקדם יותר היום, צה"ל אישר שאחד הכטב"מים ששוגרו אמש מסוריה לכיוון אילת יורט באמצעות טיל פטריוט. היום היה שקט בעיר הדרומית. גם בצפון, איומים אוויריים, 3 כלי טיס חדרו היום לתחום ישראל מלבנון. לוחמי ההגנה האווירית ירתו אחד מהם ו2 כלי טיס אחרים נפלו בצפון. חיזבאללה ירה גם טיל נגד טנקים לעבר מוצב מנרה. 4 חיילי צה"ל נפצעו קשה בתגרית הזאת. וחמאס הודיע הערב כי נכדתו של מנהיג הארגון אסמאעיל הנייה נהרגה באחת התקיפות האוויריות של ישראל. נדבר על כל הנושאים האלה וכל העדכונים מהשטח, אבל עוד קודם לכן, היום הותרו לפרסום שמותיהם של 2 חללי צה"ל. סמל ראשון גלעד רוזנבליט, בן 21, מקיבוץ גניגר, חובש קרבי, בגדוד 52 בחטיבה 401 של חיל השריון, נפל אמש במהלך פעילות מבצעית בצפון רצועת עזה. וסמל ראשון יונתן יצחק סמו, בן 21 מקרמי צור, לוחם בגדוד 202 של חטיבת הצנחנים, נפטר מפצעיו היום לאחר שנפצע בקרב במרכז רצועת עזה שלשום. יהי זכרם ברוך. ועכשיו אנחנו אל הכותרות של הערב הזה. פותחים איתך סולימאן מסוודה בנוגע לדיווחים על עסקת שחרור חטופים לכאורה המתקרבת אלינו. סולימאן. נכון מואב, והיום גורם המעורה בפרטים מאשר לנו את ההתקדמות במגעים, והוא אומר כך: יש התקדמות במגעים לשחרור חטופים, והוא אומר בהיקף משמעותי מואב. אנחנו ראינו היום את הדיווחים על שחרור של כ100 חטופים, שחרור שצפוי. אני לא יודע להגיד לך שזה המספר ב100%, אבל אני כן מבין
שזה נמצא באזור הזה, כ100 חטופים שנמצאים בתוך הדיונים האלה. להבנתי, מואב, העסקה הזאת מקודמת בחסות ארצות הברית וגם קטר, ובהקשר הזה אני רוצה להזכיר לך את הפגישה המשולשת שהייתה בבירת קטר בדוחה בין ראש הממשלה הקטרי, ראש ה-CIA וגם ראש המוסד דדי ברנע. אלה הפרטים שאנחנו שומעים היום. יש אופטימיות כאן בישראל, מואב. הם עדיין אומרים אין דבר שהוא סגור ב100%. התקדמות במגעים יש, והכי חשוב מבחינתם שזה קורה בהיקף משמעותי. יש סייגים מבחינת ישראל, מואב, בעניין העסקה הזאת. קודם כל הם אומרים, אנחנו לא בטוחים שחמאס באמת בסופו של דבר יעמוד, בהם הוא באמת ירצה לשחרר 100 חטופים, או שבסוף ההפוגה באש שגם תיכלל בעסקה הוא ישחרר רק 10 או 20, אף אחד לא מבטיח את הדבר הזה. וגם יש חשש, מואב, שחמאס מנסה לבלום את ההתקדמות המשמעותית של צהל בתוך עזה. כל זה נכלל בתוך המשא ומתן שקיים כרגע, אבל מבחינת ישראל יש איזושהי אופטימיות היום. סולימן, ועוד קושי שנוסף על הסייגים שאמרת, זה שלא כל החטופים בכלל נמצאים, לא בידי חמאס, גם לא בידי הג'יהאד האסלאמי. נכון, מואב, אנחנו יודעים שיש מספר משמעותי של חטופים שנמצא בידי חמאס, גם מספר חטופים בידי הג'יהאד האסלאמי. ראינו גם את הסרטון אתמול של שני החטופים. היום אנחנו מדווחים, מואב, שהערכות הן שגם משפחות פשע ברצועת עזה מחזיקות בחטופים ישראלים. גם זה, כפי שאתה אומר, מואב, נוסף על הקושי בעניינים האלה, בעניין של המסע ומתן. אני לא יודע בדיוק איך הם נכללים בתוך השיחות בין קטר, ארצות הברית וישראל, אבל אין ספק, מואב, שזה דבר שמוסיף על הקושי כאן, כפי שאנחנו אומרים כאן הערב. משפחות פשע ברצועה מחזיקות בחטופים ישראלים שנחטפו ב7 באוקטובר. תודה, סולימן. איתי, עכשיו אנחנו אליך לזירה החשובה השנייה במקביל לחטופים שמתרחשת, והיא מתרחשת בלב עזה, בהידוק המצור על לב המתחמים של חמאס, ובעיקר מדובר על בית החולים שיפה. נכון, מואב, בימים האחרונים כוחות של צה"ל מחתרים את בתי החולים בעזה. ביממה האחרונה אנחנו רואים שינוי מגמה, כאשר צה"ל מגיע לשני בתי חולים מרכזיים, בית החולים רנטיסי ובית החולים אל-קודס. שני בתי החולים הללו כבר פונו מחולים, אבל בבניינים סמוכים עדיין ישנם עזתים שטרם התפנו לדרום הרצועה. בית החולים שיפה, אנחנו כבר מכירים אותו, יודעים מה יש בו ובעיקר מה יש מתחת לאדמה. בית החולים שיפה עדיין לא פונה, אך היום כבר התחילו לצאת ממנו מאושפזים וגם מבקרים, חלקם יצאו עם דגל לבן. בימים האחרונים אנחנו ראינו מספר תקיפות של צה"ל באזור בית החולים שיפה, אבל בצה"ל מדגישים שבית החולים עצמו עדיין לא הותקף, וצריך לזכור, מתחת לבית החולים שיפה, מתחם קרקעי שלם של חמאס, חמ"ל מבצעי, מחסנים, ואולי משהו מהותי, הסתעפויות לעוד אזורים אחרים ברחבי רצועת עזה, כך שלפי הערכות לא יהיה מנוס, וצה"ל יצטרך להגיע גם לבית החולים. תודה, איתי. אליאור לוי, פרשננו לענייני פלסטינים. מה ניתן ללמוד מהצד העזתי על אותו הידוק משמעותי שצה"ל מבצע סביב שיפה? קודם כל, אנחנו לא מדברים רק על שיפה, שים לב, יש שם מתחם גדול של בתי חולים בצפון הרצועה, זה כמו שבלומנטל אמר, אנחנו מדברים על בית חולים נאסר, בית חולים אל-קודס, ובית חולים רנטיסי, שנמצא בכלל בשכונת רימל, במערב העיר עזה, כאשר בעצם ישנה כבר נהירה, גם מבית החולים שיפה וגם מבתי החולים הללו, החוצה, לא של כולם, יש שם עדיין אזרחים שנמצאים שם, אבל החלה נהירה מסוימת. אגב, חלקה גם תועדה היום, אולי נוכל לראות את התיעוד שאנחנו מדברים עליו, כאשר בעצם בבית החולים נאסר יוצאת קבוצה של אנשים, אנחנו עדיין לא רואים את זה, זה בית החולים אל-קודס. בבית החולים נאסר יוצאת קבוצה של פלסטינים, מנסה לצאת עם דגלים לבנים, ובוא נשמע את קולות הירי שכנראה מגיעים מכיוון חמאס לעבר אותם אנשים שחוזרים חזרה. בואו נראה. שים לב לירי שנשמע שם, ועכשיו ישמעו גם צרורות של ירי. חסבי אללה ונעם הווכיל, חסבי אללה ונעם הווכיל, חסבי אללה.
אליהו, ירי של חמאס שמנסה להרתיע אותם מלצאת, או ירי נכון. צה"ל? לא. ירי חמאס להרתעתם. ירי של חמאס שמנסה להרתיע אותם, והם גם מצליחים, כי בהמשך, הנה, עכשיו, בואו תראו, אפשר לראות ממש את אותם אנשים שהתכוונו לצאת, נמלטים ונכנסים חזרה לתוך בית החולים בדיוק כפי שחמאס מעוניין בו, וזה מה שגם אנחנו צפויים לראות בעצם במקומות אחרים. חמאס מונע מאותם אנשים כבר אחרי שהם יצאו, הם היו כבר ברחוב, ואז הם נאלצים לנוס חזרה לתוך בית החולים בשל הירי הזה של חמאס, וזה מה שהוא מנסה לעשות, להשאיר את כל האנשים האלה, כמה שיותר אנשים, בתוך בתי החולים. אליאור, מילה על סיפור הדיווחים על עסקת חטופים קרובה. האם יש איזשהו אינדיקציה מהכיוון העזתי או הערבי מעבר לאותו דיווח באל-ערבייה? כן, אז אנחנו בעיקר מדברים על הדיווח באל-ערבייה, זה המקור כרגע מבחינה של העולם הערבי. אנחנו לא רואים שום דיווח רשמי או אישור רשמי בעולם הערבי לעניין הזה, גם לא מחמאס אגב, שתיקה מוחלטת, אבל הדיווח של אל-ערבייה מדבר על 100 נשים ואזרחים זרים, חטופים וילדים שאמורים להשתחרר בתמורה לשחרור של אסירות וילדים פלסטינים. אני יכול להגיד לך שנכון להיום ברמת האסירים הביטחוניים יש פחות או יותר 40 אסירות וילדים פלסטינים שכלואים בישראל, אבל יש גם מספר גבוה יותר של עצירות פלסטיניות, כלומר פלסטיניות שעדיין המשפט שלהם מתנהל בגין פעילות ביטחונית כזאת או אחרת, ויכול להיות שהכוונה היא להם. צריך לשים לב לשני דברים. אחד, הסירוב לפי וושינגטון פוסט של ישראל לשחרר את האסירות הללו קודם לכן, לפני בעצם, או בצורה סימולטנית עם שחרור האסירים הישראלים. בישראל דורשים קודם חמאס ישחרר ואז אנחנו נשחרר, ושים לב מה אין באף אחד מהדיווחים. אין דיבור על הפסקת אש זמנית, לא באל-ערבייה, לא בוושינגטון פוסט, ולפי מה שסלימן אומר, אנחנו גם לא שומעים את זה מישראל, צריך לבחון את העניין הזה.